הלקוחה שלי חזרה למילוי, ונורא רציתי לעשות לה מנומר, והיא לא כל כך התנגדה, והיא זרמה איתי. האמת שהיא רצתה את זה פעם קודמת, אבל עשינו כבר משהו אחר. וחשבתי שוב לשתף אתכם ולהראות לכם מה עשיתי לה, כי זה גם אקווריום, וזה גם מדבקות מים, וזה גם גליטרים, וזה גם מילוי, וזה גם הכל ביחד. בסוף הסרטון, לא לשכוח, יש גם את ההגרלה. אז יאללה, בואו נעבור לסרטון. היי בנות, אז יש לי קצת בלגן על השולחן, אבל אני עושה משהו קצת מנומר עם אותם גוונים בכל הציפורניים, ורק בשתי אצבעות אני עושה את המדבקות מים התקיקות, תקיקות. אז אני מתחילה, הלקוחה חזרה למילוי, שייפתי לה את כל הציפורניים ועשיתי שכבה אחת של טבילה כדי לשמור. עכשיו אני לוקחת ממש ממש מעט אבקת אקריל גליטר, וכבר הרטפתי את המדבקות במים, ואני מניחה אותם באלכסון, ממש לטפוח בעדינות, אחרת אתם רואות כל תזוזה זה יכול להיקרה. אז אני ממש נזהרת, למרות שאני יכולה להוריד את זה אחר כך בשיוף, וזה סתם מעצבן אותי, אז אני מורידה את זה ככה. זהו, וככה אני אעשה גם בציפורניים ביד השנייה. את כל החלקים הריקים אני מנצנצת בטיפה, אתן רואות, מלטפת, מלטפת, שהנצנצים ירדו. לא הרבה, אבל טיפה לשם ירדו למטה. זה שתי אצבעות הקישוט. עכשיו, לגבי שאר הציפורניים, אני רוצה להראות לכם משהו חדש ומדהים. אני לוקחת צבע כהה, ואני לוקחת צבע בהיר. מעט, אתן רואות, ממש מעט. עכשיו עשיתי מיזוג פה, סוג של אומברה, אתן רואות? סוג של אומברה. השוס פה זה ההפקה הזאת, שמה שאני עושה בעצם, אני בונה איתה למעלה, ועליה אני שמה גם את ההפקת בנייה שלי. בעצם מה שאני מקבלת זה את כל אלו. על זה אני בונה בהפקת אקריל שלי, ותסתכלו, הציפורן לא אהבה. אני אמשיך גם פה. כדי לעשות אומברה אני צריכה לעבוד מאוד רטוב, כי רק כשזה רטוב אפשר למזג את הצבעים. אתן רואות, אני מעלה את החלק העליון יותר, ופה אני משאירה את הקיעות, ואז אני לוקחת את ההפקה הבהירה פה. ממש תראו את הכדור כמה שהוא קטן ועדין, מאוד מקווה שבמצלמה באמת אפשר לראות. הלקוחה שלי אוהבת אקווריום על הכל, אז לכן אני תמיד ממלאה את כל הציפורניים, ותסתכלו, אני ממש מלטפת ומחברת את שני הצבעים. ואני אשים את ההפקה השקופה הזאת עם הזהב עליה. זהו, מעל זה אני בונה. ובציפורן הזאת אותו דבר. מילאתי, פשוט להפוך את היד וללטף, ממש ללטף את החומר. תראו את הכדור כמה הוא קטן. העניין שאני שמה באמת קטן, אחרי זה אני בונה, בגלל שזה אקווריום, ואני לא רוצה להבות לה את הציפורניים שהן יהיו אוהבות. הציפורניים שלה גם עוד טיפה יתקצרו, אני אשר אותם. וככל שהציפורן יותר קצרה, היא יותר שמנה. לכן מאוד צריך להיזהר עם זה, כשאנחנו עושות אקווריום על ציפורניים קצרות. זהו. על זה אני בונה, ואני אראה לכם כבר, ואת היד השנייה, אחרי שאני אסיים את היד השנייה, אני אחזור אליכם. יהיו איזה בלגן יש לי על השולחן פה.
טוב, אני שמה כדור, רגיל, אתם מכירות, אוזן, אוזן. והפעם הכדור יהיה מלמטה. לא כל כך מפריע לי אם עכשיו יהיה לי קצת אובי עם האקריל. כן, היא אחר כך משייפת ומסדרת את הכל. אני עובדת טיפה יותר טוב, כדי לא לקלקל את כל מה שיש למטה, כי המדבקה, אם אני אלחץ חזק, היא יכולה לזוז לי, אז אני לא כל כך עובדת עם כדור שהוא קצת פחות רטוב. כמובן שאני הולכת קצת לצייר גם למעלה, זה לא יישאר ככה, ולהשאיר יותר את כל מה שעשיתי פה. אז בצורה הזאת אני מכסה את הציפורן בהפקת אקריל, ואז אני שומרת בעצם על כל העבודה שלי. כזה מהמם מנומר לציפורניים. ועוד ציפורן. אתן רואות, הכדור טיפה יותר רטוב. לא צריך יותר מדי, כי סך הכל אני עובדת במשולבת, כמו שאתן יודעות, ויש לו כבר שכבה אחת של טבילה. אז מעצבן זה, אתם מכירות את זה שלפעמים אתם מרימות כדור ויש איזה גוש קטן יבש כזה שהיה לכם בקופסה. איזה מעצבן זה לפעמים. והאגודל פה זה גדול, אז אפשר לראות. הנה הכדור שלי, אתן רואות, הוא טיפה יותר רטוב. אבל זה לא משנה, זה עדיין אקריל, זה עדיין כדור אקריל, אני מניחה אותו כמו שצריך. פשוט לחסות את העבודה, ואז אני יכולה לשייף ולעצב את הציפורניים שלי, מבלי לפחד שאני אקלקל משהו למטה. זהו, וככה אני אלך לעשות את היד השנייה, ואני אחזור לכם. סיימתי, איזה כיף, איזה כיף ליצור כל פעם משהו חדש. אני מאוד מקווה שנהניתם מהסרטון. וכמו שאמרתי בתחילת הסרטון, אנחנו עוברות עכשיו להגרלה מספר אחת בערוץ. יהיו 5 הגרלות עד סוף החודש. אני מאוד מקווה שנהניתם כמו שאני נהניתי, ונתראה בסרטונים הבאים. היי בנות, זו מחברת היוטיוב שלי, אתם לא מכירות אותה, גם לא הראיתי אותה בערוץ הבלוגים. בעצם זו מחברת שאני רושמת את כל הרעיונות שלי, כל מה שאתן רואות כאן בערוץ, כל פעם סרטון אחר, נושא אחר, תחום אחר, שיטה, טכניקה, קישוטים, חומרים, הכל אני רושמת במחברת, מה אני הייתי רוצה ללמוד ומה אני התקשיתי בעבר על מנת לעזור ולתת לכם. דבר נוסף, כל הבקשות שלכם שאתן רושמות בסרטונים, הנה, אז פה אני רושמת את הכל, אני לא מפספסת שום דבר.
אם סרטון שביקשתם עדיין לא עלה לערוץ, סימן שלא הגעתי אליו, כי יש לי הרבה מאוד בקשות. טוב, אז אני לא אחפור הרבה. הגענו לסרטון של הגרלות. עשיתי הרבה מאוד הגרלות כאן בערוץ בשנה וחצי האחרונות, וחשבתי מה משהו מיוחד, משהו אחר אני יכולה לעשות. וחשבתי, הדבר הראשון שחשבתי זה לתת צ'אנס יותר מאחת לזכות בחודש בהגרלה. כל חודש יש כאן הגרלה. אמרתי, אוקיי, לא אעשה הגרלה אחת, ואני לא אעשה שניים, ואני לא אעשה שלוש, אני אעשה חמש הגרלות בחמישה סרטונים חדשים שיעלו לערוץ. מה זה אומר? כל סרטון חדש מהיום שיעלה לערוץ, בסופו תהיה הגרלה חדשה. ככה יהיו חמש הגרלות בחמישה סרטונים הבאים שתראו בערוץ. דבר נוסף, התנאים להגרלה. אני לא רוצה להקשות, כי יש הרבה שכתבו לי שאין להם פייסבוק. אז לא צריך לעשות שום שיתוף בפייסבוק בהגרלות האלו. מה שאתן צריכות להיות זה רק להיות מנויות לערוץ, לעשות לייק לסרטון, והכי חשוב מבחינתי, לרשום לי כאן מתחת לתגובות של הסרטון במה הייתן רוצות לזכות, מה מעניין אתכם, קישוטי ציפורניים, חומרים, מכונות, מה הייתן רוצות, כסף לקנות מוצרים, מה היה מעניין אתכן לזכות בהגרלות כאן בערוץ אצלי. וזה ככה ייתן לי לחודש הבא כמה רעיונות טובים לתת לכן אותם, כי מה שאני רוצה זה לתת לכם, לא רק אני רוצה להכיר לכם את המוצרים שאני משתמשת, שאני חושבת שהם נפלאים, אלא באמת גם להכיר לכן אותן. ודבר האחרון שחשבתי עליו, שיש הרבה חובבות ציפורניים שנורא רוצות להשתתף בהגרלות, וכל הזמן ההגרלות מאוד מקצועיות, אז החלטתי שגם בהגרלות האלו שיעלו כאן לערוץ יהיו קישוטי ציפורניים, דברים שחובבות ציפורניים יכולות ליהנות מהם. וזה אכן ההגרלה הראשונה שלנו כאן בערוץ, זה היא פתוחה לחובבות ציפורניים וגם לבונות ציפורניים. עוד דבר חשוב, מי שנרשמת להגרלה יכולה להירשם גם להגרלה נוספת, אין שום הגבלה, תירשמו כולכן לכל ההגרלות, כמובן שהסיכויים עולים יותר. טוב, אז ההגרלה הראשונה היא בעצם לחובבות ציפורניים, ואני אראה בעצם מה יהיה בהגרלה. אז ככה, יהיו שני קופסאות קטנות של נצנצים בתפזורת של לבן, לקלות לאירועים מדהים, וגם בכסף, אבל זה כסף אולטרה, שהוא טיפה משנה את הגוון, פשוט אפקה גרוסה, אני לא יודעת כמה שאפשר לראות, אפקה פשוט מדהימה, אני מתה עליהם, הן ממש יופות. הראיתי כאן, הורדתי כאן סרטון של, נדמה לי, אני חושבת שכן, שהוא כבר עלה לערוץ, סרטון של גליטרים, ובאמת הראיתי את הסוגים השונים שיש. עוד שניים אחרים, אחד בכחול מהמם ואחד בכתום, הם בעצם שערות שגם ניתן לקשט איתם. סוכריות לציפורן שאפשר לשים על ג'לים, אפשר לקשט, הם קטנים קטנים קטנים, הם מדהים, מה זה מתוק, לחובבות ציפורניים, אני לא רוצה ככה להוריד את זה שזה לא יישפך, אבל לחובבות ציפורניים זה משהו שכיף נורא לשחק איתו בציפורניים. זה הספוג עם החותמת, שניתן לעשות כל מיני קישוטים על גבי הציפורניים, יש סרטונים מכל העולם, איך עובדים עם זה, ניתן לעשות קישוטים מדהימים עם לקים. עוד שתי קופסאות קטנות של נייר קרמבו בזהב ובכסף שחותכים חתיכות קטנות. יש לי סרטון בערוץ שאני מראה איך להשתמש בזה, וגם זה יוצא פשוט מדהים, גליל קישוט שניתן גם לקשט איתו. עוד שני סוגים של נצנצים, אחד בוורוד ואחד ככה נחושת אדום, צבע מהמם והעברות תמיד תמיד שימושי, שגם כיף להתעסק איתו. שני סוגים שונים, זה בעצם בלימלינג, אבל הם קטנים. אני שמתי בלימלינג לחובבת ציפורניים, שתוכל לשים את זה מעל הציפורן, לא את הגדולים שיש, הם יותר עבים והם נוטים יותר להתקלף, ושמים אותם יותר בקישוטי אקווריום, אז שמתי את אלו שלכן יהיה מאוד קל לעבוד איתם. אבנים בצבע טורקיז מהמם, יש כאן 50 אבנים בסקית, שמן ורדים שהוא טבעי, הוא מדהים, גם הריח, גם המרקם, פשוט שמן טוב, קישוטי פויל שניתן לעבוד איתם בג'לים, גם לחובבות ציפורניים, חותמת וסכין קטנה
לקישוטי ציפורניים גם כן. יש כאן מדבקות, פרחים, פרפרים, מקווה שרואים, ומדבקות של עוגן שאני יודעת שזה מאוד מאוד מבוקש עכשיו, מדבקות בזהב וכסף של תבלית לציפורן שניתן לשים על הציפורן ומעל לצערי מכחול בג'ל, פרנץ' צבעוני, תראו כמה זה מתוק ויפה. אני, יש לי על השולחן ואני לא מצליחה עדיין למצוא לכוחה לעשות לה את זה, אבל אני, אם היה לי ציפורניים, הייתי מתה לשחק עם זה. עוד קישוטי תבלית בצבע אחר ועוד מדבקות של פרחים. זהו, כל הדבר היפה הזה, אני עוטפת אותו, והוא בעצם הפרס להגרלה הראשונה כאן בערוץ. אני מאחלת בהצלחה לכל המשתתפות ונתראה בסרטון הבא בהגרלה מספר 2. את המייקאפ הוורוד, אפשר לראות גם את הנצנצים השקופים שדיברתי עליהם, שניתן לשים אותם על כל צד.